זוכרים את אהוד. א' אלול, היינו בבית העלמין, ציינו 10 שנים למותו, ופה אנחנו נעשה ערב בעלת זיכרונות, אהוד בחברים, במשפחה. זהו הספסל בצורת סימן שאלה שעשינו ליד הבית ספר. וכפי שכבר הבנתם, אנחנו השעה נעשה את זה בצורה קצת שונה, כמובן לבקשת המשפחה והחברים. אנחנו רוצים לעשות סוג של ערב של להעלות סיפורים וקצת זיכרונות. לפעמים דווקא במפגשים מהסוג הזה נוטים קצת לדכדוך מחשבה ולהנמכת הראש, ואנחנו בהחלט בעניין הזה, אבל כן נשמח לשמוע מעט אולי סיפורים ולהעלות קצת זיכרונות, ויש משהו בשיתוף הזה שיש כאן באמת גם חברים, גם מורים בבית הספר, בני משפחה כמובן, חברים מהיסודי, חברים מהתיכון. גן, יום אחד הוא בא הביתה והוא מאוד בכה כי שמו אותו בגן ליד ילד שהייתה לו נזלת. והוא מאוד בכה כבר סדר וניקיון. אז אני מודה שאני לא התחברתי לזה, כי גם הבן שלי הוא כזה אחד שאוהב הכל נקי ומסודר, וזה לא שישע אותי מצד אחד, ומצד שני זה מראה באמת איך לפעמים אנחנו זוכרים, כי זה בטח האירוע שאני בטוח שחוץ ממך אף אחד לא זוכר אותו. הגננת, גם אם נצמיד אותה לקיר, היא בטוח לא תזכור, וזה באמת מסוג הדברים שמעניין לראות, כי לפעמים ככה גם שמישהו קטן כבר אנחנו לומדים ורואים על דברים, אז הסיפור ככה על הסדר ועל הניקיון ועל הנזלת הזאת בגן. וסיפר לי, ואני שמחתי נורא לשמוע, שאתה ועוד ביחד שידרתם בתחנת הרדיו של בית הספר. אז אני מודה שאני כאיש רדיו זה מאוד שמח אותי לשמוע. מה זה אומר? איזה מין רדיו היה לכם שם? רדיו בית ספר, מהיום זה הרבה יותר משודרג, אבל סוג של חדרון קטנטן ליד השירותים, מגבר משוקמק, ועם רמקולים יותר מופשים ומשוקמקים. שידרנו מאזור כיתה ט' עד י"ב. זה התחיל עם פעם בשבוע, ובאמת היו גם אודישנים, אני זוכר, באנו אחוזי התרגשות, ואז מי חשב על MP, היה אפילו קצת קלטות. הקלטות עוד היו אפילו. היו קלטות, ולא נגישות פעם של יוטיוב והורדות, זה הקלטות מרדיו בצורה פיראטית, ואחרי זה גם ברק נכנס לתמונה כאיזה עורך, וגם עזר לנו עם שירים, והיה לנו סגנון מוזיקה די מעורב, זה הטרנסים, של באמת תחילת הדרך, של ילדים, ושידרנו לא מעט. יש לי גם איזו אנקדוטה לגבי מי שהמנהל הזה, יהושע זוהר, שגם חלק עלינו על חלק מהסגנון. יהושע פה? אני לא יודע אם הוא זוכר. לפי איך שורים את היד בעדינות, הוא קצת זוכר, כן. אני עדיין שונא טרנס. אתה עדיין שונא טרנס. ויהושע דרש מאיתנו לא לשדר יותר מוזיקת טרנס בבית ספר. רגע, באותו יום או בכלל? בכלל. אוקיי. בכלל. לא מתאים וכדומה, ואפשר להבין מדוע, אבל זה עדיין לא התאים, ואני ואהוד שברנו את הראש איך בכל זאת לעשות את זה, כי היה לזה דרישה, ונוער, ילדים, תלמידים, והיה עיתון, אז אני חושב זוהר הצפון קראו לו, וניתנו את העיתון, וכתבנו, ומחנכים אותנו לדמוקרטיה, והתראיינו שנינו, ועל ערכי הדמוקרטיה, חופש הביטוי, ערך, כל מה שאמרנו בשיעורי אזרחות, והחלטנו שהתלמידים טובים, ושמה, והמנהל מונע מאיתנו את חופש הביטוי ופוגע בקודש הדמוקרטיה. וכמובן שהמוזיקה המשיכה להתנגן. חדשות לבקרים היינו שורפים את המגבר, כי אין מה לעשות, הטרנס, ההשכלה אף פעם לא מספיקה לו. אז דיברנו כבר על המסיבות, לא רק מהפסקות בחדר המורים, אז באמת איך היו מבלים או מסיבות, או דברים שעשיתם אז? הזיכרון הכי חזק שיש לי מאוד שקשור למסיבות, באמת, זה גם אחד דברים שתמיד מזכיר יותר, אני זה שהכרתי אליו תמיד הכי קרוב, אז אני זה שאספתי אותו, ותמיד הוא היה מאחר לי. תמיד. ואני בן אדם שזה הדבר שהכי מטריף אותי, פשוט אני זוכר אותי את עצמי יושב מתחת למדרגות עם האוטו, מחכה לו היינו קובעים ב8, 8:30, 8:15, תמיד היה לנו את הריטואל קבוע, אני אוסף אותו, מאחרים רבע שעה, ואז הולכים לארץ, למרפסת שם להתבטא. אבל באמת זה הזיכרון הכי חזק שיש לי מהיציאות האלה, שפשוט מחכה לו מתחת למדרגות שלו אתה יודע, זה מה שנקרא כניסה אופנתית, מגיע
אי אפשר לכעוס עליו, אי אפשר. אתה מתעצבן, אתה אוגר כעס, אתה מוכן כבר לצעוק עליו, אתה יוצא כזה... אתה נביא, אתה יושב קבוע חצי שעה למטה מתחת לבית, הוא מגיע, אתה אומר לו, מה העניינים, כל בסדר? זה בדיוק ככה, זה משהו מצחיק, זה בדיוק ככה. הוא בא עם הפרצוף הטוב, תשמע, איחרתי, התקלחתי, מה לעשות? אין מה לעשות, הבנתי שהבעיה אצלי, לא אצלו, וברק, אתם גם, אני מבין, אהבתם מענייני מחשבים להתעסק איתם? בעיקר לפרק או בעיקר להרכיב? אני ועוד, היה לנו איזה, קודם כל היינו המון ביחד, במיוחד בתקופת י"ב שלמדנו לה ביחד לבגרויות, העברנו שעות על שעות על שעות, והעברנו הרבה מוזיקה וסרטים. אז באיזשהו שלב, יש לי איזה נטייה לפרק דברים ולהרכיב דברים. אז לא יודע, אנשים כבר לא זוכרים, עכשיו יש קונן נייד ודיסק און קי והארדיסק, בזמנו היה דיסקטים. היינו מעבירים משחקים חדשים ומוזיקה, ואז צריך כל פעם להחליף עוד דיסקט ועוד דיסקט ועוד דיסקט. באיזשהו שלב תפסתי עצבים, אז זה לא יעיל הסיפור הזה. אז אני המצאתי את הארדיסק הנייד הראשון, רק שהוא היה ארדיסק פנימי, שהייתי מפרק פשוט את הארדיסק מהמחשב שלי, היינו הולכים אליו, מרכיבים את זה במחשב שלו, מעבירים וחוזר. הוא היה גם כל פעם בא אליי עם ארדיסק פיזי, כל פעם אמר, אם אמא שלי הייתה יודעת מה קורה פה עכשיו, לא אני ולא אתה היינו פה עכשיו. היה פשוט היינו מפרקים ארדיסקים ומעבירים ככה משחקים אחד לשני. אני חושב שעלינו שם על איזה סטארט-אפ, יכול להיות שמישהו גילה את זה. לא, זה הייתם צריכים כבר אז למנף איזה משהו עסקי. זה היה ממש מתוחכם, זה נשמע פשוט, אבל היה צריך להחליף שם ג'אמפרים וכבלים, זה לא היה כזה פשוט כמו היום. עודף אחד, להגדרות, זה היה... תמיד היינו צוחקים על זה, אבל כן, זה אחד הדברים היותר מצחיקים שהיינו עושים ביחד. אז אתם הייתם בענייני המכוניות, נכון? כל הנושא שקשור לרכבים ושגם כלי רכב, נכון? מה אהבתם את כל הפעמים בענייני המכוניות? צודק מאוד. מה, התערוכות, כל החומר המקצועי כאילו? תערוכות של מכוניות, אספנו באופן חייתי כל מיני קטלוגים, והיינו מדברים על מכוניות כאילו בחניה של הבית מחכות 4 מכוניות מתצוגה. באמת העסיק אותנו המון. גם פיזית קניתם מכוניות? גם בשנה מאוחרת הזאת, הוצאנו רישיון, אז הייתה המון התעסקות מסביב. לא התביישנו לפתוח את המכסה מנוע של הרכב של ההורים ולפרק פה ושם כמה פלאגים. זה יעקב יודע שפתח? מה שיעקב לא יודע, לא מזיק לו עד בסדר. מה פרקום חברות? האמת היא, היה טרנספורטר. המזל שהיה טרנספורטר, כי הוא די חזק ודי מסיבי, אבל הבנתי אחר כך שהם עשו עליו התעללויות, משהו. אמרו מכשולים, אמרו דברים כאלה, שאם הייתי יודע, היה יום עוד בשלום. אבל גם הוא וגם האח שלו הייתה, יום אחד נצאתי אותם בחושך באיזה ואדי והייתי צריכים לחלץ אותם. לא פשוט. מעבר לזה שקיבלתי דיווחים, לא ככה, לא יודע בדיוק עם נהוד או יותר מאיתי, שחבר שלי היה עם הנקודות של המשטרה, הוא זיהה את האוטו, חשב שאני נוסע מהר, מסתבר שזה לא אני לא נוסע מהר. רגע. אנחנו כבר הולכים טיולי ג'יפים אמיתיים, ויש לנו אמות מידה על אווירות וכל מה שמשתמע מכך, אבל בדיעבד אני יודע לומר שהטרנספורטר הזה אוויר לא פחות מהג'יפים שבהם אנחנו נוהגים היום. אתה רואה אחד מרכבי השטח המובילים בכרמיאל בשנים האלה, אתה אומר. דעתי היחיד במינו. רגע, איתי הבטיח לנו את הסיפור על הוואדי. איך הגיע הטרנספורטר של יעקב לוואדי? מה שם היה? פה זה חשיפה. הרעיון של אהוד זה ללכת לוואדי פעם ראשונה. זה עוד לפני שהיה לו רישיון. הוא פעם ראשונה נהג בוואדי הטרנספורטר. לפני שהיה רישיון. פעם שאנחנו נתקענו זה היה אני ועוד חבר, אבל הראשוני זה היה אהוד. זה היה פעם ראשונה. וזהו. במחלט גם משחקי הסנוקר היו הדברים החשובים? כן. איפה משחקים פה בגרמיאל? איפה זה היה? טוב, אז היה את המועדון של נחום במרכז הישן. זה היה לפני הרבה שנים. כידוע לך כרמיאל זאת בעצם, זה כפר במתווה של עיר. אז אין פה יותר מדי מה לנוער לעשות. היינו הולכים לסנוקר, מתחילים לטעות ברגל, לחצות את כרמיאל, ועושים כל מיני מניפולציות כדי להיכנס בכלל לשם. כי מבחינת הגיל לא מכניסים אתכם? לא, היינו חוגים עד שלב מסוים. ועם הזמן פשוט פיתחנו מסורת כזאת,
שקודם כל שיוצא לנו, גם אתה יודע, בין הצבא, לפני שהתגייסנו והכל, שיוצא לנו, עושים מין טורנירים כאלה. מי שמוסיף, בסופו של דבר משלם על הכל. אני לא יודעת על איזה אהוד אתם מדברים. אני מכירה אהוד אחר לגמרי. זה שובי דובי, חמוד, שמנמן, יפה, שקט. לא מדבר יותר מדי, אבל כל מילה שהוא אומר בסלע, חבר צמוד לשחר, לאלון, לא יודעת מהם, ארז לא היה בכיתה שלנו, היית בכיתה המקבילה, נכון? עם עוד כמה חבר'ה שאני זוכרת אותם טוב, פגשתי אותם לא מזמן בחתונה של אחד מהילדים, איתן שהצטרף אלינו יותר מאוחר, ואהוד באמת היה ילד מאוד מאוד שקט, אפילו שולה מדי פעם הייתה מודאגת מהשקט שלו, ואני מוכרחה להגיד שאני שומעת עכשיו את הסיפורים האלה, זה לא אהוד שאני מכירה. סליחה שמעת הערב, כי זה סידר לך משהו שהיה חסר בפאזל. כן, אני מוכרחה להגיד שמתי שהוא, או שהוא היה כבר בצבא, או שהוא היה בי"ב, פגשתי אותו אחרי הרבה זמן שלא ראיתי אותו, וראיתי את השינוי שחל בו. פתאום עבר לידי איזה בחור בריון וחזק, ספורטאי, ומלא עוצמה עם דיבור כזה שותק, ירדנו במדרגות בקניון ונפגשנו במדרגות, ירדנו אותם ביחד ועוד עמדנו כמה דקות לפספס, ועברנו ממש שינוי מאוד גדול בהתבגרות שלו. אני שומעת כל הזמן ילדים, משתוללים, עושים, אני רוצה שגם שלי יהיה קצת שובב, מה קרה? אז הוא היה קצת שמנמן באמת, והיה כל הזמן צמוד במחשב, והייתי מחליפה אותו, נו, תן לחברים, לך לזה, לך לשם, תעשי, והוא לא מדבר, אז אני לא יודעת מה קורה. אני בחפרנית, מה לעשות, כולם מכירים אותי כזאת, נכון? אז וכל פעם שבאים החברים שלו, אמרתי, אולי אני אוציא דרכם איזשהו מידע. אז הייתי מביאה להם שתייה, ועובדות, וזה. טוב, הבאתי את הדברים לחברים, יאללה, תפקי את המקום, עכשיו את יכולה לתתי להיות לבד עם החברים שלי. הוא פרחן, שמר על הפרטיות שלי או שלו, לא נתן לי להצטרף לחברים שלו. ואז אני נשארתי ככה, אאוטסיידר, מה שנקרא. הוא תלמיד מצוין, ממש תלמיד מעולה. אני הכרתי אהוד אחר, לא... היה מאוד שקט, מאוד מאוד שקט. נקי כזה, חתיך, אבל מעט מאוד השתתף בשיעורים, וגם היכולות שהוא גילה בתנ"ך, שאותו אני מלמד, זה לא היו מבריקות. ואצלי הוא נחשב ילד טוב. זה היה בכיתה י'. בכיתה י' יצאנו איתם לטיול שנתי. אנחנו שומעים פה לקראת טוויסט ברלינאי. יהושע מנהל חדש, ואני מרכז שכבה חסר ניסיון. הלילה הראשון ישנו בשדה בוקר, באכסניית הנוער של שדה בוקר. עשינו איזה תורנות כזאת, כל פעם מישהו אחר שומר בחוץ. אני ישן לי לתומי, או מנסה לישון. אני שומע רעש בחוץ, השתוללות, סוגרים דלת, פותחים דלת, דופקים, צועקים, צוחקים. אני יוצא החוצה, נהיה לי חושך בעיניים. אני רואה את אהוד בחוץ, מחוץ לחדר. שעה, אני חושב, 12:30, 1. ולפי בעיניך אתה ילד הטוב, השחק הזה, שלא מדבר, שלא מפתח. חיוור מאוד, ממש חיוור. וריח עז של אלכוהול נודף ממני, למרחוק. אמרתי לו, מה זה פה? ומי זה? מי שתייה? הוא אומר לי, אני. עשינו את כולם החוצה, עשינו... סביר יקום לידו.
כן, אני אומר, כל מיני אחרי מיד אומר, מה פתאום, זה לא אני, זה האויבים, זה לא אני. ישר זה אני, כן. הוצאנו את כולם החוצה, ובאמת שכל החדר שתו עד אובדן חושי, והקיעו, ולא הייתה לנו ברירה. למחרת נאלצנו לשלוח אוטובוס מלא שובבים בחזרה לכרמיאל, והמשכנו את הטיול עם 2 אוטובוסים בלבד. אני אף פעם, די תמיד, אני אף פעם לא העליתי על דעתי שהוא שייך לכנופיה של שובבים. בכלל לא ידעתי שהם שובבים. הכל הם עשו... לא, ממש מימים. כן, הכל הם עשו בהסתר. ולמדתי להכיר את הצד השובב שלו רק אחרי האסון שקרה. הפגישה האחרונה שלי איתו הייתה ביום שחילקו תעודות בגרות, שהם כבר היו, חלקם כבר היו בצבא, חלקם בקרב בצבא. כל אחד בא, לוחץ את היד, אומר שלום, הוא עומד בצד. ומחכה כדי שהוא יהיה האחרון, וניגש אליי בחיוך מאוזן לאוזן, ואומר לי, התקבלתי מדובדבן. והגאווה נשמחה ממני. אני יכול להגיד שכן היינו יוצאים למועדונים כמו הסנוקר ואחרי זה גם בקריות בטרמפים. אגב, אני הייתי זוג של יהוד בטרמפים וזה היה מזל. לכל אחד היה, כן, לכל אחד היה צומת באזור כרמיאל שהוא היה אחראי, שזה האזור של הטרמפים, תגיע, לא תגיע, אם זה לכיוון קריות ואם זה לכיוון הכנרת. ולכל אחד, יש אנשים שנוסעים לכנרת, מגיעים יומיים אחרי, אתה כבר בטרמפים חזרה והוא מגיע. יש כאלו יציאות, ואנחנו היינו עושים של הקריות, אני ויהוד, באזור כיכר החמור, זה היציאה המערבית, וזה תמיד מזל. לא משנה עם מי עולים, אבל זה תמיד מזל. יהוד היה איתו מזל, תמיד לתפוס טרמפים, לא יודע, אני תמיד נלחמתי לתפוס איתו כי זה מזל. ואז באתי לומר שבאמת אני זוכר אותך יעקב אומר יהושע, טוב יאללה אני צריך עוד לחזור לגינות, והסיבה שבאתי להגיד כי בסוף ההורים ידעו שלמרות השתייה ולמרות הכל זה נכון שזה לא לגיטימי ובסוף חטפנו הביתה, אבל זה לא כזה כצעקת, זאת אומרת החבר'ה בסוף התחייבות אישית, אז חלק הולכים למכבי אש, חלק הולכים אני יודע מה, למגן דוד, הוא בחר ללכת לעזור למבוגרים, לזקנים, וגם אחרי שההתחייבות אישית הסתיימה למעשה, הוא המשיך לבקר אותם זקנים ולעזור להם, לתמוך בהם, כדי שזה למעשה האופי שלו, עזרה, נתינת עזרה וזה. אבל רציתי דווקא לספר 2 אירועים שהיה לנו, שבאמת הראשון זה השקדנות שלו. ואנחנו יודעים שמה שקרה עם יהוד זה התחיל מפציעה בצבא, ששכב עליו בחור, 1.90 מטר, אני יודע, הוא 1.75 מטר, כל הציוד זה אפשר להגיד כפול מהמשקל שלו. אבל אני לא הייתי מופתע, כי כשאני עבדתי בגינון, היה לי צוות שלמעשה היה לי ניסיון, כי עבדנו הרבה תקופה די ארוכה, וכל אחד היה לו את התפקיד שלו, אחד עבד עם המקסחת, אחד עם החרמש, אחד עם המגזמה, ובחופשים היה עוד בא ועזר לנו. אז מה הוא עושה? הוא עושה את העבודות הפשוטות. ואני מסתכל ככה בזווית עין, ואני רואה שהחבר'ה שלי דואגים לו. ואת כל העסקים הענקיים כאלה, כל הגזם שזה, דוחפים בסקים. לפעמים זה אלים, אז זה לא, זה כלום. אבל לפעמים היה משקל, ביהוד היה לוקח את זה, ואני רואה שמתאמץ ולא אומר מילה. אמרתי, זה הכנה טובה בשביל הצבא, אני לא התפלאתי על הסביבה שלו אחר כך, הבחור. ואירוע השני זה הרגישות שלו. יום אחד עוזר לי, אני גם כן עובד על איזה סולם, ותוך כדי עבודה עבדתי עם הגזמה, נכנסה לאצבע בצורה די משמעותית, אז ירדתי עם הסולם וישבתי, ולמעשה קצת היה לי ריפוי חושים, ושהתעוררתי ראיתי יהוד מאוד בלחץ, דאג לי. אז זה גם כן חלק מהאופי שלו. לימודים, ששמענו תיאוריות של הלימודים, נראה לי שאחד מאלה שמכירים אותו טוב בלימודים, כי ישבתי לידו ממש אחד ליד השני, י' י"א י"ב, אחד ליד שצמודים. הייתם מדברים הרבה בשיעור. זהו, שהוא היה התלמיד הטוב ואני הייתי התלמיד הרע,
אני הייתי זה שמדרדר אותו. לא רק, שובב. אמא שלי הלכה עכשיו, זה בסדר, אז אני יכול לדבר. אז היה לנו כל מיני שטויות, הייתי מדרדר כל שטויות, בשביל שלב הגעתי למסקנה, הגענו למסקנה שזה ממש לא חכם ולא יעיל ששתינו נסחוב את שתי הספרים, אז היינו עושים חלוקות של ספרים, היינו עושים קומבינות של לימודים, אבל מה שרציתי להגיד, שמה שבאמת שיגע אותי אצל אהוד, שיגע אותי ואני בטוח שגם אצל אחרים, שאני לא הבנתי, אתם שומעים פה את הצד היותר שובב שלנו כביכול והיינו עושים שטויות, אני אף פעם לא הבנתי איך תמיד, לא משנה מה היינו עושים, איך זה שבסופו של דבר כולנו, אני די בטוח שכולם הסכימו, כולנו הצלחנו להגיע איכשהו עם הלשון בחוץ עם 75, ולא משנה מה הוא היה עושה, הוא מקבל 90 ו-95, זה היה משגע אותי, כי הוא היה יוצא איתנו, היה עושה את אותם דברים כמונו, היה משתולל כמונו, הוא היה תמיד מקבל 95 ואני 75, והיינו גם לומדים ביחד. וזה היה משגע אותי, פשוט אמרו פה שהוא היה, אולי בתנ"ך באמת הוא לא היה הכי מבריק, אבל הוא היה באמת תלמיד מאוד מבריק, לדעתי גם הוא קיבל תעודת הצטיינות. זה היה מחולק, להורים של ארז, אותה תקופה היו שנים דוכן בפסטיבל, למזון, לשתייה, כל הדברים האלה, והחבר'ה היו שם תופרים עבודה ימים ולילות, 5 ימים או 3 ימים, תלוי במשך בפסטיבל. עובדים, זה היה בעצם הכסף. שם היו עובדים, אני זוכר, היו רבים, ובני תמיד היה מקפח מישהו, ועמית שווה, עמית עבד מאוד קשה שם, אני זוכר, הוא תמיד מקטר. אהוד, עברת בפסטיבל? אהוד עבר. אהוד קיבל בן מצטיין. זה היה כסף בעצם להמשך החופש ולאילת. אהוד היה מאוד מועל, אמנם הוא לא היה מהאתלטים האחרים, אלה שעושים 6.5-2,000, אבל 7-2,000, אבל הוא היה מאוד נחוש, מאוד עקשן. תשמע, אני שומע מה שאתה אומר באמת, וזה באמת, זה דבר מדהים, כי היום לצערנו, אתה גם אמרת את זה בעצמך, זה לא מובן מאליו. ואתה שומע בכל מקום על חבר'ה שהם בכלל לא מתגייסים, או שהם מתגייסים חתנים את זה ג'וב ככה, שיהיה להם נוב, ואתה הרי מספר פה על מורעלות, עוד לפני שבכלל שצריך, זאת אומרת שבאמת הוא בא ומשקיע מכל הלב. כן, זה שני דברים, קודם כל אני כבר 13 שנים עושה, עכשיו אני מתחיל מחזור 13 שלי בתחום של הכנה לצה"ל, ובעיניי הנוער משנה לשנה הופך להיות יותר ויותר מפונק. ולפני 10-12 שנים, אני זוכר, זה להגיע לאימון, לא משנה, ואני רואה את זה גם את ההבדלים. היום אם הילד, האמא לא מגיע אותו לאימון ומחזיר אותו הביתה, אז הוא לא רוצה להגיע. בזמנו, איפה שלא נפגשים פארק אופירה, לא משנה מה מזג האוויר, לא משנה איפה גרים, מהשכונה המערבית. יש 3-4 קילומטר שצריך להגיע. ובכל מזג האוויר להגיע. ואימונים קשים, והרעלם לטפס, ועם אלונקות, ושטח, והכל. והקשנות, אני זוכר שהיה פעם איזה מסע, ואני בודק את זה בקשר שזה ברבירות קלה, ושטעינו. עכשיו, אני זז הצידה בתקווה שאף אחד לא עושים לב, שאף אחד לא ישמע שטעינו. זה פדיח, בכל זאת, צריך לדבר בשטח ולא נעים. ואז אני כזה זועף את הראש ופתאום הוא היה לידי. ואז הוא שואל, אתה עושה לנו תרגיל, נכון? ואני כזה, כן, יש לה קבוצה, מבט עצבני כזה. אבל עם כל מה שהוא לא היה מהספורטאים הבכירים, מהאתלטים שבא להם טבעי, אבל הוא היה מאוד נחוש ומאוד עקשן להשקיע, להגיע לכל האימונים. זה לא מובן מאליו בכלל. אז בעצם זה משהו מנטלי, זאת אומרת, זה עניין של כוח חזון, כמו שאתה אומר, זה לא דווקא יכול להיות, אבל אדם שיהיה הקטע הכי גדול, אבל אם יש לו את הנחשוב את הכוח, אז הוא עושה את זה. הייחודיות שלנו, והייחודיות מאמין שהיא נוגע מציאות, זה להביא כל חניך למקום שלא מכיר, מבחינת התמודדות פיזית ובעיקר מנטלית. וכמה שרצינו לשבור אותם מנטלית, גם כשמגיעים לסוף, לתת להם להבין שהם רק באמצע הדרך, או שיש להם דרך ארוכה, לסוף האימון, אם זה בשטח, ברדיו, או שזה לא יהיה, אז אף אחד לא יתלונן. תמיד מה שעושים, סוחר, עושה, לא משנה איך, אם נסיים לנשות בחוץ יותר או פחות, אבל לבוא, להיות נוכח, להיות פעיל ולעשות. אני לא זוכר ששמעתי אותו מתלונן. הייתם עם בצבא במקביל ביחידה, אז באמת אפשר באמת ככה לראות, כמו שספר ערד, שמגיע מישהו שהוא רוצה עם מוטיבציה וכוח חזון, ככה באמת הכרתם אותו כפי שהכרתם אותו על המדים? בעצם הוא שסבל ממה שנקרא עודף מוטיבציה,
זה בעצם מה שבעצם גם בסופו של דבר גמר אותו. אבל המורקים מספרים שבעצם בשבוע סדאות, שזה השבוע אולי הכי קשה בטירונות, הוא היה צריך, מה שנקרא, הפילו פצוע, בחור מאוד צנום, שהבחור הכי גדול פה באולם הזה, בערך כמוהו, עוד איזה 10 סנטימטר באורך לכל צד, וזה הבחור הפצוע שוקל 100 ומשהו קילו, והוא היה צריך לסחוב אותו אחד על אחד. סחב אותו סחיבת פצוע, והיה שם איזשהו בולדר מאוד גדול שהוא היה צריך לעבור אותו, והוא ככה ניסה עם רגל אחת לרדת למטה והרגל אחת להישאר לבולדר, ובעצם שם הוא נפל ושם הוא בעצם קרא את הרצועה, ושם הוא התרסק איתו, ואחרי שהוא התרסק הוא גם ניסה להמשיך וללכת איתו עוד כמה שהוא יכל, כבר בעצם זה היה עבוד. ואז הוא נכנס לחודשיים וחצי גימלים בבית, ואנחנו לא ראינו אותו, ואז אחרי 4 חודשים בטירונות יש רגילה, ואנחנו, היו כמה חבר'ה שהתעטבו רגילה, אני ביניהם, וכמובן שהוא היה ביניהם. אז בעצם נוצר מצב שהייתי שבוע או יותר ימים, 8 ימים בערך עם אהוד, היינו 6 אנשים בתוך פלוגה, ועד, וכאילו אני זוכר היום, 10 שנים אחרי, אני כאילו זוכר שהזיכרון היחיד שיש לי ממנו, אני זוכר אותנו, יש לי תמונות שלנו עם מקרר ענק, וקבוצת בית שקולוקי, ומלא מותגים שנשארו לפלוגה שלנו, כי הרגילה הייתה בהפתעה, וכל האימהות של הלוחמים הביאו בית שקולוקי. ואני זוכר אותנו יושבים ולא עושים כלום, ועולים לשעתיים שמירה שלנו ב-12 שעות, וכל הזיכרון היחיד שיש לי מאהוד זה אותו רץ. אני זוכר שלא משנה מתי שהייתי בשמירה, הוא רץ. יש לנו פלגה, הוא פשוט הקיף את הפלגה ורץ, וזה הדבר היחיד שאני זוכר ממנו. כאילו אני זוכר את כל האנשים שמשווים ונחים, ואותו אני רק זוכר רץ. הוא פשוט לא הפסיק לרוץ, בגלל שהוא היה צריך להשלים על הסרגל מאמצים, כי הוא 1.5 חודשים לא היה בצבא. אז הוא פשוט היה לו את השבוע הזה שבו הוא ידע שיוכל להתאמן, והוא פשוט רץ, לא הפסקה. הוא פשוט, קודם כל הוא היה פצוע בבית, אף אחד מהמפקדים לא רצית לשאול מה שלמה, הוא היה מאוד עצבני, הייתי באה הביתה מהעבודה ישר מחממת לאוכל, כי הוא לא יכל לקום ולחמם לעצמו אוכל, היה פצוע. הוא קיבל כדורים, כל מיני דברים, הוא יכול לנוח, ואמרת כמה זמן הוא יכול לנוח ככה, הוא צריך לו פיזיותרפיה, אז לחצתי על הצבא שישלחו מונית, ואני הולכת להשפז אותו בבית חולים 10. כשהלכתי להשפז אותו בבית חולים 10, ראיתי את ההתלהבות שלהם, בקושי הם זזים, לא עושים שום דבר, אומרים חדר אוכל שמה, לכו, הוא צריך ללכת על רגל אחד עד לחדר אוכל. אתה תגידי, נראה לכם נורמלי שאני הולכת איתו לשם? אתם תרביעו לו את האוכל לפה. אמא, אל תעשה לי פדיחות עכשיו, אני אלך, את רואה שאני הולך, מתחיל לצלוע לי על רגל אחד עם המקל, איכשהו הלכו לאכול. טוב, ישבנו שם, לא רציתי לאכול, את חייבת לאכול איתי, אחרת אני לא אוכל. אז הייתי צריכה לאכול, לא משנה מה האוכל של הצבא, אתה יודע. אז אותו חזרנו, מאשפזים אותו קומה שנייה, שהוא לא יכול בכלל עם הרגל ללכת. אז שוב פעם הייתי צריכה לרדת, לריב עם הרופא. מה נראה לכם? אני מקבלת את כל החרא שלכם, אתם תדרגו לבית שלי, וזו התחלתי ממש לצעוק ולהתנהג כמו בשוק. כי ראיתי שזה לא עוזר, זה מתנהג יפה. ואז פתאום, יש מיטה למטה בקומה למטה, הוא יכול להיות איזשהו רופאים. אמרתי, הוא לא יכול לקום, מה? אתם תביאו לפיר, אני לא יודעת מה. אתם תדאגו לו, זה בית חולים, לא? ואז התחילו ממש לקחת ברצינות, למחרת צלצלתי לו רופא, הוא אומר, כן, הבן שלך בסדר, התחיל פיזיותרפיה, הכל בסדר. אחרי שבוע, אני מקבלת מהטלפון, אמא, אני חוזר ליחידה. אמרתי לו, מה? איך אתה חוזר ליחידה? עכשיו התחלתי, אז הייתה שלך עדי כוחן. לא, אני בסדר, הם כבר רוצים אותי, ואני אהיה בביתי. אז אני חייב לשאול אותך באמת פה, גם שומעים מהסיפור שלך וגם סיפורים אחרים, באמת המוטיבציה האדירה הזאת, זה משהו שאצלכם בבית, אתם בהתחלה, עוד שוב לא הגעתם במושב יריחו, נכון? בבקעה. מה, זה בית ציוני, זה בית שהערכים, בטח גם שומעים ככה סיפורים שלצערנו, כמו שגם, אני אומר שוב, מזכיר שוב את השם של ערן, הוא דיבר על זה, היום על דור אולי קצת פחות, אבל אני רוצה להבין, זה היה בית שציונות וערכים, זה באמת אולי יעקב, אתה תגיד? זה בא משני הצדדים. המשפחה שלנו מעולה מטרה.
וזה כנראה הצבא לא ידע בהתחלה, וזה החלק, זה כנראה עבר בגנים, כשהוא החליט משהו לא יעזור שום דבר. גם אצלי, גם שולה, כן, זה מחליטים ועושים את זה, מה שלא יהיה, עושים את זה עד הסוף ובצורה הכי טובה שיש. וגם היום אנחנו לא ככה צריכים להיכנס לזה, אבל בעקבות המוות של אהוד אנחנו נכנסנו חזק, זאת אומרת, שמנו מראה מול הפנים של הצבא, כי כל הפעילות שלנו הייתה עם הצבא, לא נגד הצבא, והשתנו דברים, בעקבות בתשומת לב של המפקדים כלפי החיילים, ונכון להיום, אנחנו רואים את התשות, מאז שאנחנו קצת העלינו את המודעות של המפקדים, אין את המקרים האלה, אף פי שהסטטיסטיקה הייתה עד המקרה של אהוד, כ3 חיילים בשנה, וזה המון חיילים, המון משפחות שהגיעו חיילים סתם. כמעט לא זוכר דיבורי צבא. אני חושב שאלון ושחר היו חזקים, היה בשריון כל האחוות שילונר וסיפורים לא מצחיקים, ואני ונועם לא דיברנו יותר מדי. ילד היה לו סיפורים גם מעניינים, גם שם שובר מכוניות, אמרים. איך אתה שירת הילד? שון. ולחשוב. נכון? לא יודע. כפיר, גם. והוא לא סיפר לנו כלום על הצבא, על הטירונות. אני לא זוכר כמעט שום סיפור. כל הדברים גילינו בדיעבד, את כל אותם סוג של נוהגים שהיו אותו זמן, מושג כזה שסיפרו חברים בין האצבעות עם הפטיש של האוטובוס, אם זה נכון, לא נכון, סיפור כזה, אז לא שמענו. אהוד נהיה די אגדה לצערנו במותו בצבא. מי שהיה פה מפקד, גם אני, גם ברק, התחלנו לגלות את אהוד דרך תיקי אירוע, דרך השינוי פקודות, שונו פקודות לגמרי. מה זה שינוי פקודות? זאת אומרת, כמפקדים גיליתם. מפקדים. אני לא יכלתי לבצע, בצבא החליט באותה שנה לא לבצע שום דבר, לא היו שום תרגולים חוזרים, ובוודאי לא שינוי כל המשגות ותרגורים וכדומה. צה"ל הכניס למפקדים שלו ימי היסטריה בכוונה כתורה, כדי להטמיע מחדש את כל הערכים, והוגדרו תרגילים חוזרים, וגם אז היו מפקדים שניסו להתחכם, כי בכל דבר אפשר להתחכם, וכל דבר יש שלך אפור, אבל התשומת לב הייתה יתרה ביותר של מפקדי בתי הספר, בסיסי הדרכה בעיקר. זה רלוונטיה, אני הייתי בכמה בתי ספר כמפקד, אחרי זה קצין והכל, והדברים באמת הוחמרו, ולאחר מכן גם הורחו, אבל זה אחרי שגודל דור מפקדים חדש, ומי שצריך לתקן אותו תקנו אותו. עכשיו באמת לא זוכר מה שכן, עושה את הקורס ברמנים, ואז תופק את הפילוסופיות שסיפרתי בהתחלה. עם הדיפרנציאל, וחולים. עכשיו זה עבר לאלכוהול, ואתה הולך וכל מזמינים בירה, והוא מזמין כמו... מסביר לך מה יש בפנים. הוא מזמין קוקטייל. זה הכי לא שגלתי להזמין קוקטייל. אז הוא מפרק מה זה מורכב. מה זה מורכב, היה משגע את ברמנים, היו, אנחנו הולכים לפאבים חצי שקל, אתה בירה וזהו. להבין, משפחת סנאו מיום עלייתנו לקמון, באמת משפחה שורשית, ושומעים פה את כל הסיפורים, הכל באמת, זה מה ששומעים, זה האמת. ואני רוצה לספר לכם שבאמת ההצלחה הגדולה של המשפחה הזו זה בהעברת המסר, כפי שגם החיילים פה יושבים ושומעים ויודעים, ואנחנו מקבלים את זה מהדור הבא. שני ילדים שלנו, שניים קצינים, אחד מדריך בקורס קצינים, מדריך בקורס קצינים ותלמיד כמה מחזורים, והוא היה בא ומספר לי איך הקלטת ואיך החומר התורתי ואיך הלקח ואיך המקרה של אהוד עובר בקורס קצינים כמשהו תורתי, כמשהו שעובר לכל צוער ממחזור למחזור. עברנו איתו כמה מחזורים, ועכשיו הבת שלנו השנייה היא כבר בתפקיד קבע שני, קצינת מבצעים ביחידה קרבית, והיא מספרת לנו שהיא מעבירה את זה כמורה, מעבירה את זה ביחידה גם את אותו מסר, את אותה קלטת, את אותו לקח עובר אצלה ביחידה בצורה מה שנקרא המשכית ובונה, ובעצם זה הגדולה של המשפחה הזו. אם אפשר להגיד את התמצית של הערב הזו, המשפחה הזאת שהיא משפחה, נקרא לזה ציונית, משפחה ערכית, משפחה תורמת, לא איבדה עשתונות ולא, אומרים, לא
נכנסה לדיכאון מהמקרה שלה. אפילו במקרה הזה אתה אומר, העצימה כדי להמשיך ואנחנו רואים את זה כמה, כבר 10 שנים אחרי, רואים את זה עובר בצבא מקורס לקורס, ורואים את השינוי, ואמרתם את המספרים מדברים בעד עצמם. טוב. אז שוב יעקב, אני יכול להגיד לכם במלואם. אתם עושים משהו נכון בקיצור, כי אם אתם רואים מבחינת הדור והמשפחה שאתם גידלתם והערכים שהעברתם, וכמו שאמרתי, בלי ציניות בכלל, ארץ ישראל היפה במובן הטוב של המילה, ואני באמת להודות לכם, להודות לכל הנוכחים שהיו כאן הערב הזה, שבאו, ששיתפו, ככה בהתחלה לפני הערב התלבטנו ורועי ואני דיברנו ואמרנו אולי ביישוב אולי זה, אבל אפילו אלה שבסוף חששו גם דיברו והשתתפו, ואני חושב שבאמת הצורה שבה ישבנו כולנו וכל אחד העלה ושיתף והוציא את הסיפורים, נתנו באמת להבין איזשהו פסיפה שאולי אם היה מישהו שהכיר כמה צדדים של יהוד, אז הכיר בעוד כמה צדדים, לתת באמת את המעטפת הכללית. באמת, כמו שאומרים, אדם אינו התבנית שנוח מולדתו, ובמקרה הזה, כמו שאנחנו רואים, באמת המשפחה שלכם, ואני אישית תודה לכם שנתתם לי את הזכות והכבוד להיות כאן בערב.